צהריים טובים לכל. אני רוצה ביום בקצרה ככה לעשות מצעד קל דרך הנושא הזה של קומפקטונים, או יותר מדויק, של מבנים קומפקטים, ומה שעומד מאחורי הרעיון, איך ליצור את זה. הייתי אומר, אומנם אני אדבר על סוג מסוים של תופעות שיש לזה יישום, אבל בעצם השאלה קיימת בכללותה במתמטיקה פיזיקלית. בהתחשב, אני מדבר כאן על בעיות במרחב השלם. אז בהתחשב שאנחנו מקבלים מבנים במרחב השלם שהם אנליטיים, אז מהמילה הזאת מיד נגזר שהם נפרסים על פני כל המרחב. זה בא עם הטריטוריה. נפרסים על פני כל המרחב, אז אתה יכול לאהוב את זה, לא אוהב את זה, מה לעשות שרוב התופעות בטבע הן תופעות שנגמרות. יש להם תומך קומפקטי. הדבר הזה ידוע, הוא גורם לאי נחת מסוימת בפיזיקה, אבל הפיזיקאים, אני מבקש סליחתכם, לא לזה התכוון המשורר. אני כל כך מעט משתמש בזה, שאני לא יודע שאני... אתמול פספסתי שניים, כשזה צלצל באוטובוס, הייתי בטוח שזה למישהו אחר. ובכן, האי הנחת הזו בעצם נפרסת, אבל הפיזיקאים למדו לחיות עם זה. זה סוג של הדבר הזה שאתה נמצא באותו חדר עם קוברה, אחרי זמן אתה מתרגל לקוברה, קוברה מתרגל לתריך, וזה כבר יותר לך נעים עם קוברה, מה שעם חתול באקראי. כי הוא נכנס ויוצא, ואילו הקוברה נשארת בחדר נאמנה. אבל עכשיו נאמר ברצינות, אני רוצה לעבור כמה רעיונות, אפשרות, איך ניתן בכלל להתמודד עם זה. מה שאני אומר, יש פה מין משחק כפול בין מתמטיקה ופיזיקה. לעתים, כשאתה מראה איזשהו מודל חדש, מתמטיקה ישאל אותך, רגע, מה השימוש המיידי? וזה די מתפלא, הפיזיקאים הרבה פעמים לא שואלים כך, שואלים הפוך. אם הרעיון פיזיקלי טוב, sooner or later, והרבה מקרים sooner, ימצא את היישום שלו, אם החשיבה שלך הייתה קשורה בתופעות פיזיקליות, ולא אותו רגע. וכך קרה המקרה. למשל, היישום המיידי לזה, מישהו יחושב לעצמו, איפה יש לזה? שתזכרו בסלינקים. הכדורים יש עושים את זה, אם נותנים מכה לאורכם, הגל שמתפשט, נקודת המגע בין כדורים זה כוח הרץ. תפתחו מכניקה לנדאו-ליפשיץ, ומיד שם תראו שכוח הרץ הוא כוח שתלוי בהפרש בחזקה 3 חלקי 2. כלומר, אין לינאריזציה. הכוח הוא לא לינארי עד לאפס, והגל המתפשט לאורך הכדורים המתנגשים הוא קומפקטון. הלוך ושוב, בתשובה בסיסית. אני לא אקפוץ פה לעניינים של סקירמיונים, זה מסובך מדי, אבל זו הדוגמה הכי פשוטה. האמת, כשאני חשבתי על הדברים האלה, לא זה מה שהיה במחשבתי. המחשבתי, קודם כל, השאלה התיאורטית הבסיסית, נמנה על שאלה במתמטיקה פיזיקלית. האם יש לנו, האם יש מנגנונים מתמטיים לייצר גל שיהיה לו תומך קומפקטי? נשאל את השאלה הזאת, אחר כך נשאל אם יש או אין, אם נאמר שכדי לעשות את זה צריך משהו די מופרע לגמרי, נאמר, טוב, בפיזיקה זה לא יכול לקרות, גם זה סוג של תשובה. אבל קודם נראה אם זה in principle, הדבר הזה אפשרי. אז מה שאני רוצה קודם כל את הרעיון הזה לעשות את זה. כיוון שאנחנו, אז בואו ניתן לכם את הרעיון לפני שאני חושב שורה אחת, ואחר כך נפרוס אותו. הפעם, הדרך הראשונה שבו הבחנתי שאפשר לקבל תבניות קומפקטיות, זה אם תחשבו על משוואת חום לא לינארית או משוואת גלים לא לינארית או דומיהן, כשהאופרטור האליפטי מתנוון. כשיש ניוון ליד האפס, אתה מאבד את היחידות ואתה יכול לקבל תבנית קומפקטית. אז פה אין קושי. אבל ושנים לא מועטות הייתי סבור שכדי לעשות את זה צריך לחפש תופעות שבהם האופרטור האליפטי או נאמר בסדר הכי גבוה יש ניוון. אם יש זה יהיה. זה נכון, אבל לא כל, זו אמת, אבל לא כל האמת. האמת היותר נרחבת מזה היא שהכלל המאחד את כל התופעות שאני מדבר ואלה שלא ידבר הוא לחפש תופעות שבהם היוניקנס, משפט היחידות באופן לוקלי נשבר. זה מה שמאחד אותו. זה יכול להיות בגלל ניוון, אבל לא רק בגלל ניוון. הצורה הכי פשוטה, תחשבו על משוואה דיפרנציאלית לא לינארית מסדר ראשון, שתנאי ליפשיץ ליד אפס לא מתקיים. זה תמיד הדבר הראשון שמראים שמוכרים את משפט היחידות, פה מראים את הדבר הזה. וזה הדבר הראשון שרוצים לראות את זה. דווקא הנקודה הזאת, הלא נאהבת, הזאת של ליפשיץ, הוא נותן לנו את הצ'אנס. כי בנקודה שמשפט היחידות נהרס, אין משפט יחידות, אפשר את המניפולד הרציף לחבר עם משפט עם וקום. כי בדיוק, משום שאין יחידות, וזה מאפשר תבנית קומפקטית. מה שאני אראה לכם זה, תמצאתי את הרעיון הזה בכמה מילים, כדי שעכשיו נוכל לפרוס את זה, יישום לתופעות מסוימות. במשקרת הזמן שיש לנו, ואחר כך אראה לכם סרט או שניים לראות את הליצים האלה בפעולה.
אז בוא נתחיל כמו שאומרים, כמו שבנותיי אומרות, כמו שנכדותיי אומרות לי, סבא צריך לזרום. אז בואו נזרום קדימה. אז דיברנו, כן, לא יודע, צריך פה לעשות את זה. זו השאלות ששאלתי, כבר תמצאתי כאן לפניכם. עכשיו פה אולי דבר הזה, כמו שאני בסביבתי לומר, ש-unlike certain tragedies who tend to go indefinitely, the solid pattern observed in nature have a finite span. זה משפט ששווה לשכוח אותו היטב. מה שאני, למשל, מזכירים כמו גאוסיאנים או סוליטונים שהם אנליטיים ונמשכים נפרסים, אבל הדבר היחיד, עוד יותר מרגיז מזה, זה קחו משפט קליין גורדון. לצורך הסיפור הזה, U יכול להיות סקלרי או וקטורי. עכשיו, זה, בתור גורם סקלרי, משפט קליין גורדון היא אימא של כל משוואות הגלים. אין בעיה, יש פה לדבר. אבל אם אתם רוצים למצוא לפתרון הזה, כן, זו משוואה היפרבולית, יש לה לייט קונס וכל כל זה. כל האופיינים, הכל נפרא, אין שום חוכמולוגיה פה. אתה רוצה למצוא את הפתרון הסטציונרי, למה אתה אומר פתרון סטציונרי? כי המשוואה הזאת אינווריאנטית תחת חבורת לורנס, אתה יכול תמיד להזיז אותה, אתה בוסטית. אתה מיד מגלה, כן, יש פתרון, אבל הוא נפרס לאינסוף, פלוס מינוס אינסוף, הוא אנליטי. זאת אומרת, אם עכשיו תסיע אותו, הוא יהיה, אבל הוא יהיה אינסוף. תשאלו אותו, רגע, רגע. ומה עם זה אם אני אתן איני של תנאי התחלה קומפקטיים, הם לא יישארו קומפקטיים? הם יישארו קומפקטיים בוודאות, רק הם לא יהיו טראבלינג וייבס. כי הטראבלינג וייבס היחידים הם אלה שמתקבלים מפה. אין שום סתירה בין שני המשפטים, רק אם תיתן למשפט קליין גורדון תומך קומפקטי דאטה, תקבל תופעת מתפשטות, רק הם לא יהיו, הם לא יהיו גלים, way of translation. אז פה על הרמה הפילוסופית אני שואל את עצמי, האם הקשיים האלה שחוזרים בכל התחומים של מתמטיקה פיזיקלית, זה משהו בנוי אינהרנטית לתוך זה, או זה בגלל שאנחנו לא יודעים או לא חשבנו איך למדל את התופעות האלה? אז אני, מה שאני אומר, שלפחות בחלק מזה, זה אנחנו, זה לא זה לזה. צריך לחשוב, יותר משיכולת שלנו, זה פשוט לחשוב בכיוון הזה שזה בר ביצוע. אוקיי? אז הנה, הנה אני רוצה לומר לכם, אני אדבר בעיקר על תופעות דיספרסיביות, אבל בואו נראה שתי דוגמאות. תארו לכם משוואה ראשונה, הם שתי וריאנטים של משוואת KDV, אז בריבוע אני עשיתי שני טריקים שאני יכול לעשות, נעזבו את הפיזיקה, עשו מהמתמטיקה בלבד, מה שאני יכול לעשות כדי לדאוג לכך שלמשוואות האלה הפטרן יהיו קומפקטים. בצד שמאל, אני עושה, איפה האור פה הזה? פה, האיבר הזה בריבוע, האיבר שניהם פה, זה גורם לניוון של האופרטור, ואילו פה התופעה הזה, הקונבקציה היא סבלינארית, גם פה וגם פה אתה מאבד את היחידות ליד אפס, גם פה וגם פה אתה יכול לעשות קומפקטיפיקציה. אלה תופעות דיספרסיביות, אבל באותו מחיר, הנה יש לך שתי דוגמאות דיסיפטיביות. האחד זה משוואת חום הלא לינארית, יש לכם את זה פה ניוון, ופה יש לכם משוואה שזה האיבר הזה, U חצי, ישר לקחת אותו מפיזיקה, זה מה שנקרא, אם U הייתה טמפרטורה, זה היה קרינת ברמשטרלונג בפלזמה, מזה התפרנסתי הרבה שנים, זאת אומרת, מזה קניתי את הדירה הראשונה שלי מהקרינה הזאת, אז זה, בשבילי זה גם קורן בחשיכה. אוקיי, בואו נתחיל מאחרי הדברים האלה, כיוון שאת כל הדברים כבר סיפרתי לכם, הנה, הדוגמה הראשונה היא, הרי היא פה, אם אנחנו הולכים משוואה מסוג זה, כאשר A פלוס B גדול מ-1, אתם רואים פה שיש פה את האיבר הזה, לפני, ההתאפסות שלו גורמת לניוון. אוקיי? בואו נסתכל, עכשיו ניקח מקרה פשוט פה, A שווה 0, B שווה 2, בואו אני אראה לכם איך נראה העסק הזה בפעולה. הנה, שלושה, למשוואה הזאת שאני כותב פה, הביטונה פה, שבמקום ה-KDV זה U בריבוע, יש לו פתרון סוליטר וייב בסיסי שהוא קומפקטי, ליד אפס יש לו בדיוק את התכונה הזאת, הוא חלק אבל לא אנליטי, וזה יכול להתקיים משום שליד אפס אין יחידות. הנה שלושה כאלה מתנגשים ויוצאים כמו שהראשון הוא כאן, השני כאן ושלישי, ויש פה יש גל קטן נשאר מאחוריהם, וזה כמו שאמרתי, פה יש רק הערה אחת, למעלה שיודעים קצת סוליטונים, שבתורה של סוליטונים רגילים, כשיש אינסוף חוקי שימור, מה שנכנס הוא מוכרח להיות בדיוק מה שיוצא. כיוון שכאן יש רק ארבעה חוקי שימור, שאני כותב אותם כאן,
יו יו בשיר, יו קוסם וכן הלאה, תיתכן התנגשות אלסטים ועוד משהו שיצא חוצה, והמשהו הזה שיש לו אפס, המשהו הזה משמר את כל החוקים האלה. יש שם כמו מסה ואנטי מסה, תנה ואנטי תנה, שנשאר אחרי זה. אבל זה דורש הרצאה נפרדת לגמרי. אוקיי, ההתנגשות של ליצים האלה היא לגמרי אלסטית, מבחינת כל אחד בנפרד, אבל היא די שונה מהסוליטונים הרגילים. טוב, אני רק אומר בקצרה, כי אני רוצה לבוא מהר. הנה דוגמה של הרחבה חלקית לשלושה ממדים. אם מי שמכם מכיר, אז יכול לראות זה כמו הרחבה לא לינארית של קדום, של זכרוב קוזנצוב, לא לינארית. זאת אומרת, הקונבקציה היא חד-ממדית, אבל לעומת זאת, הדיספרסיה היא לא לינארית. אם נסתכלו רגע, יש לה התפשטות יוני דרג חד-כיוונית, אבל הדיספרסיה היא תלת-ממדית פה בזכות הלפלסיאן. אם תסתכלו על R כתנועה אחת, אתם יכולים לבחור את הכיוון X כפי שאתם רוצים, אבל אם אני תנועה בכיוון הזה ועוד שני ממדים נוספים, נניח שאני לוקח את המקרה פשוט A שווה B שווה 1, זה לא לינארי כמובן, אתם רואים שהמשוואה, אני פשוט מראה את זה כשתראו את המכניקה המתמטית. הפתרון לטראבלינג וייב פה הוא נמצא ממכפלה הזאת. לחלק, יש פה U כפול החלק הזה. כמובן לחלק הזה יש רק חלק אנליטי, למשל כתבתי את הפתרון בשני ממדים F, זה פונקציית בסל, בשלושה זה סינוס R חלקי R, ופה כתבתי נקודה R איפה שאני חותך את זה. למה אני יכול לחתוך בנקודה הזאת? זה ה-throw, זו התחתית של הגל המינימום, אבל זה בר ביצוע משום שיש פה U שווה 0, ה-modifying factor. ללא זה, זה הכל היה קשקוש, זה מה שזה מאפשר, זה בדיוק את הקומפקטיפיקציה. אתה לא יכול לחתוך פונקציה אנליטית כמו שאתה רוצה, כן. יש שם שחותכים, בסדר. אם אומרים שאם אתה פטיש, כל העולם נראה לך אחרי זמן בתור מסמר, ואם אתה מספריים, הכל נראה לך כמו נייר, אז לחתוך אפשר. אבל לעצם ענייננו, מה שהמתמטיקאים אומרים, modifying factor, יש לך יוש כאן, שהוא מאפשר לעשות את זה. עכשיו, הפתרון של זה זה פונקציית בסל, שתסיום, אתם זוכרים פונקציית בסל, איך שהיא הולכת, עם מינימה ומקסימה הולכים ופוחתים, על ידי שינוי הנקודה הזאת, הנורמליזציה, אני יכול לגלות שאני אגע באפס, בפיק ראשון, שני ושלישי, אז אני יכול לקבל קומפקטון עם גל, עם שקרורית אחת, עם שתי דבשות, שלוש דבשות, אין שונים. כמובן, בבעיה חד-ממדית שזה קוסינוס, כולם אותו דבר, הם העתקים, אבל פה הם, כל אחד הוא שונה, בהתאם לבחירת הנקודה הקונסטנטה. כלומר, פה משפחה שלמה של ליצים כאלה. בוא נסתכל, יש עוד מקרה שהוא פתיר אנליטית במקרה התלת-ממדי הזה, כשה M שווה 2 ו-B, בתנאי הזה, למשל M שווה 2 ו-A פלוס, סליחה, M שווה 2 ו-A פלוס B שווה 3, והפתרון הוא פשוט פרבולה, שתזכרו, ב-R יש חלק שזז עם הזמן. אוקיי, בוא נראה, בוא נראה לכם בקצרה איך נראים. הנה דוגמה של מה שהולך פה. זה המקרה של שהדיספרסיה היא קיוביד, הקונבקציה ריבועית. מה שאני כותב, מראה פה, זה תנאי התחלה כזה, שזו צורתו. הצבע נותן את העוצמה. ה-initial data הולך ומתפרק, יוצא קומפקטון, וזה זמן יותר מאוחר אצל שני, והם יטיילו. וזה הלאה. בואו נסתכל לדוגמה הבאה. הנה, פה יש לכם, זו דוגמה נחמדה מאוד. אתם רואים פה, initial data מאונח, יוצא ממנו, הוא כולו מתחיל לנוע, בניגוד, יוצא קומפקטון אחד, שניים האלה, הבלובס האלה, שנראים כמו ראשנים של צפרדעים, אחרי זמן מתחברים ויוצא קומפקטון חדש. זה כל כך נחמד שזה הופיע בשער של פיזרב לטר, זה באחד הפעמים שהאורחים חשבו שזה מספיק יפה, וחשוב להרסים את זה. אז הנה אתם רואים איך הדברים האלה זזים. זה סתם דוגמה של כאלה שלושה קומפקטונים שמתנגשים, דוגמות דו-ממדיות, 1, 2, 3, עוברים כאן בשלושה פעמים אלה. טוב, אוקיי. הנה פה יש שלושה ממדים, זה לוקח הרבה מאמץ נומרי והרבה כסף. יש לכם פה, הנה הביטונה, זה שלושה כדורים שמתחילים את האינטראקציה, זה הסופורט של הקומפקטונים, כן, אני לא יכול את כל הפונקציה, רק את הסופורט. זה רגע תחילת האינטראקציה, אתם רואים, זה המהיר יותר, וזה שהאמפליטודה שיותר גדולה, הוא נכנס כאן, זה מאחוריו, וזה ההיטלים למישור XYYZ, ופה, אחרי שהם כבר יצאו זה מזה. זה פרויקציה בצד, אתם רואים, זה לפניו, הם נפרדו. היופי פה כמובן, כיוון שזה קומפקטי, יצאו מרגע הזה, הם לא יודעים יותר, אין יותר זנבות של אינטראקציה. This is it. באותה מידה אפשר לעשות, הנה באותו הקשר, Compact Bruiser, שיש לך פה הניוון שנמצא כאן, או Dark Compacton, זה בקומפלקס, סוג של קוואזי-לינאר, שרדינג'ר, Dark Compacton,
כש-Z שווה 1, ערך המוחלט, זה האמפליטודה, אתה יכול, אפשר לקבל את זה. אוקיי, ועכשיו אני רוצה לרוב הזמן ששאר לדבר השני לדבר, סוג אחר של ניוון. בכל המקרים שהיה עד עכשיו, הקומפקטיפיקציה הייתה בזכות או בגנות, תלך שאתה לראות את זה, העובדה שהאופרטור מסדר הכי גבוה התנוון סביב ground state. עכשיו אני רוצה לעבור למקרים שבו אתה עדיין מאבד את היחידות, אבל באיברים מסדר יותר נמוך. אז הנה פה יש לכם משהו שהוא singular convection עם אלפא קטן מאחד, אוקיי? זה למשל ונדרוולס, כשיש כוח ונדרוולס ביד מולקולות בצד, אתם מקבלים כוח שהוא די סינגולרי ליד זה, זה משהו מסוג זה, אוקיי? בואו נעבור, זו דוגמה, פה למשל, מה שאני קראתי, סבלינה שרדינג'ר, עד כאן, בלי האיבר הזה, זה הקיוביק שרדינג'ר שאתם מכירים, האיבר הזה פה עם אלפא קטן מ-1, מספק את מה שאני זקוק לו, תכף שאני אראה לכם. אגב, יש לי את האיבר הזה, זה אינו חיוני, אני יכול לייצר קומפקטונים רק עם זה בלבד, אני מראה את זה רק בתור השוואה. ופה יש משהו שאני אראה לכם, פה יש לדוגמה, קומפלקס קליין גורדון, זה החלק האנליטי למשל. ללא החלק הזה, המשוואה הזאת, ידועה בפיזיקה תיאורטית, זה הקומפלקס קליין גורדון, והפתרונות שלה זה משהו שה-Q-Balls, זה נושא שהיה די חם בפיזיקה תיאורטית, ששם של חלקיקים שעונים לדבר הזה, וזה לקחתי פה פוטנציאלים של פיזיקאים בפיזיקה בשימוש, למשל פה קוארטי כזה, ואילו זה איבר שהוא סבלינארי ודי אינף שהוא עושה קומפקטיפיקציה. בואו נראה איך, איך זה כזה עובר בעובד. למשל, אם אני לוקח את המשוואה, בואו נסתכל על המשוואה שכתבתי פה, הפשוט ביותר. זה השרדינג'ר פה, ופה לקחת את האיבר הזה שיהיה אלפא בתחום 0-1. Okay? כרגיל אנחנו מחפלים פתרון בצורה זאת, כמו שדרך הרגילה, R ש-S פלוס S, X מינוס למדה T, ואז אנחנו, וקאפה זה מודוליישן פרמטר, אתם מקבלים כרגיל. בנונלינה שרדינג'ר פה יופיע בחזקת 3, וזה הרגיל שאתם מכירים. פה מופיע קטן מ-1. עכשיו תסתכלו, זאת משוואה בסדר ראשון. אתם רואים פה שעליד, עם אלפא קטן מ-1, ליד A שווה 0, ה-uniqueness נשבר. זה בדיוק תנאי ליפשיץ לא מתקיים. אז ניתן לעשות קומפקטיפיקציה. זה היה בעצם בגרעין המתמטי של הדבר הזה, אוקיי? That's the trick. אוקיי? עכשיו פה, כמובן, הציר ה-X אני בוחר אותו כפי שאני רוצה לעשות את זה. הנה, דוגמה. לזה אני אשתדל בסוף לראות לכם סרט בתנועה. אבל הביטונה פה, פה יש שני קומפקטונים ב-9 ו-0, מתקרבים, נכנסים לפעולה, ואז יוצאים החוצה. ואתה עושה, אתה יכול לעשות את זה עשור. האם זה לגמרי אלסטי? התשובה היא לא, אבל זה קרוב מאוד, למשל, מה שאני מראה פה זה אחרי התנגשות אחת, אבל רק אחרי 10 התנגשויות כאלה, אתה יכול להבחין 10% שיש של אי-אלסטיות. כלומר, הם very very close to אלסטי, very very robust, ואתם רואים עכשיו, יוצאים, נכנסים. זה בזמן ההתנגשות, והם יוצאים לגמרי, משמרים את כל התכונות, תסתכלו בדיוק כמו שיש פה, על קו ישר, כלומר הם זזים, הם לא, זה הדבר היחש של ההתנגשות. זה ב-2008. הנה תמונה אחרת שלהם, אינטראקציה שלהם, הביטו פה. הנה יש שלושה ליצנים האלה באים לכאן, מתנגשים, זה בזמן ההתנגשות שיש אמפליטודה אחת. ואז הם יוצאים לגמרי, כל אחד משמר את הזווית שבה הוא נכנס. אם אתה משווה את זה ואת זה, הם בדיוק נמצאים על קו אחד. זאת אומרת, קו ההתנגשות נשמר, למרות שאתם רואים את זה קו. יש פה כמה נקודות, אם אתם חושבים, מתמטיות. כל אחד מפה היא יצור לא אנליטי, שיש איזו סינגולריות, אמנם חלשה בקצה. בזמן שהם מתנגשים, הסינגולריות נעלמות, נשאר רק תחום אחד, והם זוכרים את העובדה הזאת, והם יוצאים, והכל נשמר. אוקיי, איך אנחנו, how are we doing time-wise? כמה זמן יש לנו עוד? טוב, הנה מה שאני רוצה לראות, בואו נסתכל עוד רגע פה, אני אראה לכם את קליין גורדון, את המשוואה הזו. משום שהמשוואה הזאת משחקת תפקיד די חשוב לזמן בפיזיקה תיאורטית בחלקיקים. כמו שוב, ללא הדבר הזה פה אני לקחתי את הפוטנציאל כפי שהפיזיקאים משתמשים בה ברוב השימושים, וזו פונקציה קוורטית לצורך הזה. אז הנה, אני הולך הלאה. לצורך הסיפור, לי כרגע מספיק לחפש פה פתרון סטציונרי, כמו שכתבתי כאן, R פה אמיתי הוא R, משום שבזכות טרנספורמציית לורנץ, אני יכול להסיע את זה מתי ש... אז בואו נסתכל. זהו האיבר החדש, וזה הפוטנציאל שבא מכאן. זו המשוואה מסדר שני.
כמובן, שימו לאיבר הזה, כמובן זה המטריקה של המימד, בלעדי זה אני יכול לעשות מיד אינטגרציה של זה, בשתי אינטגרציות ולסגור את העניין. אני כותב בחזנת הפורמל, אינטגרציה פורמלית, כי זה האיבר הזה, אני מראה את זה כי לצורך אינטואיציה, כדי להסביר משהו, תסתכלו על זה כאילו זה, כמו שאני מסביר לסטודנטים להנדסה, והם תמיד תופסים את זה מיד. האיבר הזה די חלקי, האיבר הזה אפשר להסתכל עליו כאילו זה איבר חיכוך, אם R הוא כמו זמן, כאשר מקדם החיכוך הוא תלוי בזמן. כלומר, אם R גדול מאוד או זמן גדול מאוד, החיכוך נהיה מאוד מאוד קטן. כך סטודנטים מיד רואים למה הפתרון של פונקציית בסל, יש לו אמפליטודה הולכת ויורדת. כן? זה לוקח יותר עבודה קצת לעלות לשפזה זזה, אבל לראות שזה יורד, הם רואים מפה. כלומר, יש פה מין חיכוך שהעוצמה שלו יורדת עם זמן. אז הנה פה... וכאשר זה הפוטנציאל הקוורטיס, פשוט לקחת מספר פיזיקה את המספרים שהם לוקחים, וזה קונסטנט. אני, והפי אפקטיבי, זהו כולל את זה, את האיברים מאינטגרציה, אז הנה האיבר הזה שהוא תת קוודרטי, דלתא קטן מ-1, מינוס פי של A. בואו נראה מה יש לנו פה. אני מצייר עכשיו פה, תגילו את הפתרון של את הפוטנציאל האפקטיבי, כאן, והביטונה, ושוב, כאשר פי אפקטיבי מכיל את האיבר הזה, הריבוי, והמנורמל שזה הוא מינוס מיו בחזקת 4. עכשיו תראו מה קורה פה. זה דבר שבאמת נחמד ששווה שתי מילים להוציא על זה. זאת אומרת, יש עוד דברים חדשים ב-ODE שאנחנו לא חשבנו עליהם לפני זה. הביטוי נקח. נניח בתחילת הדרך, הביטוי קודם דבר אחד, כיוון שפה האיבר הראשון בפוטנציאל אפקטיבי הוא תת ריבועי, אתם רואים כאן, הנקודה הזאת היא בו. אם זו הייתה בעיה חד-ממדית מדויק, כדי לפתור את זה, זאת אומרת, לא היה לנו את האיבר הזה בכלל, כדי לפתור את זה הייתי שם אנרגיה חופשית פה, אפקטיבי, אפס, הייתי עושה כאן. אפס, ואז היינו פתרון מתחיל מפה ומגיע לכאן. אבל כיוון שהנקודה היא תת ריבועית, במרחב האמיתי, האינטגרציה, האינטגרל מתכנס כשפותרים את האינטגרל, זאת אומרת, מקבלים תומך קומפקטי לפתרון. זה נגמר. עכשיו יש חיכוך, אתם רואים פה, אז נסתכל על האיבר הזה, אם אני רוצה לפתור את זה, אני רוצה להגיע לפה, אני לא מספיק לקחת פה, אני צריך לקחת קבוע האינטגרציה כך, שיהיה מספיק אנרגיה להתגבר על חיכוך, אז יש נקודה כאן שתיתן לי, תראי, ואני, עד שאגיע לפה, וזה המוד הראשון. ואם תגידו לי, ואם אני אקח את הקבוע הזה, זאת אומרת, אנרגיה התחלתית יותר גבוהה, אני אעלה קצת יותר למעלה, מה יקרה? החלקיק, תתאר לו תנועה של חלקיק, הוא ייכנס פה, יהיה לו קצת אנרגיה פה, הוא ישפך לכאן, לבור, יהיה פה איזה חיכוך ויפור למטה. אבל מה? אם אני אעלה מספיק אנרגיה, הוא ילך לכאן, יחלוף על פניו, יגיע עד כאן, יחזור, ובדיוק יחזור לכאן. כלומר, אני אקבל two modals פתרון. וככה אני יכול ללכת 3, 4, 5, וזה, ויש אין סוף modes, שישנם פה, רואים את זה אינטואיטיבי. אבל עכשיו נעבור למקרה שבו מיו חיובי, לא אפס. כשמיו חיובי, הפוטנציאל האפקטיבי, טרח, יורד למטה. הנה סימנתי לכם פה מקרה שהפתרון הראשון יושב פה. זאת אומרת, כשאני יורד מכאן, אני מגיע עד כאן ולא יותר. אז עכשיו תגיד, רגע, ולשני, אתה צריך לעלות, כבר אין לך לעלות, לא יהיה פתרון. זאת אומרת, יש כאילו מוד אחד, התשובה לא. מה שמתבר הוא דבר נחמד. בנקודה הזאת, על הטיפ, זאת נקודה מנוונת, ופורמלית, הערך הקבוע בנקודה הזאת גם הוא פתרון. מה זאת אומרת? זאת אומרת שאם אני נמצא מספיק קרוב ליד הפתרון, זאת אומרת, הוא יכול אינדפיניטי, אם לא היה מופרע, היית יכול לשבת אינסוף על הפתרון הקבוע כל הזמן. אבל אם אני נמצא מספיק קרוב אליו, אני אהיה שם הרבה הרבה זמן, ועד שאני ארד מטה. אבל אם אני נמצא מספיק קרוב, אני יכול לרדת מטה, להגיע לפה, לחזור, או שוב לעשות את זה. ואם אני אתקרב עוד, זאת אומרת, ואם אני עוד יותר קרוב, יקרה אני עוד יותר זמן אשף רחוק. אז איך נראה המוד הזה? הוא נראה כי אתה מצייר אותו גרף הזה, ארוך פתאום, ארוך, לא זז כלום, ואז הוא עושה פה פעמיים. והבא אחריו, ישוב, ההבדל בין מוד שלישי ורביעי, זה ספרה תשיעית כדי לראות את זה, כי זה נראה פלט ליורד, ואז הוא צ'יק צ'יק צ'יק. אבל הפרופיל נראה כמו הזמן ארוך אתה מחכה, ואז הוא יורד מעלה. מילים אחרות, בכל אחד מאלה יש נקודת הצטברות של אינסוף מודס. אוקיי? שכל אחד מהם, בעצם האמפליטודה שלו היא כמעט אותו דבר, אבל היא יותר קרובה לנקודה הזאת. זאת אומרת, יש פה אינסוף מוד, כולם מצטברות לפה, והמוד האלה הם די פלט, כי אתה מחכה המון המון זמן. איך זה נראה פה? הביטונה. זה המוד הרגיל, וזה אחד שחיכה הרבה זמן. יש עוד יותר קל, ופה יש מוד שלוש טרינודל מוד כזה, אני אראה לכם סרט עוד רגע כזה. עכשיו אני הולך קצת התנגשויות. כשאני עושה חבורת לורנס לתת להם להתנגש, אז פה הפקטור הוא כאן, ופה יש הפקטור הזה שנקרא contraction, או ביידיש טובה זה קווץ' פקטור, משום שאתם רואים, הוא יושב כאן, הוא הולך ליד, כאשר המהירות האור מנורמלת לאחד, וזה הספיד שאתה יכול להתקרב, אז אתם רואים מיד שאתה מתקרב ממש לקראת איבוד האור, הגודל הזה
אתה נהיה ממש פלוט. אז הנה פתרון של שניים ב-0.4, או כמה זה? 0.4 ממהירות האור, הם נכנסים. הרבה זמן זה די פלסטי, אבל זה אחרי הרבה זמן מפרדים, ופה נשאר משהו כזה. עם הזמן אלה, אם יהיה תלם, הם יחזרו לצורה היפה הרדיאלית, אבל זה ייקח להם זמן, עד שהם יתעשו. הנה, פה יש לנו התנגשות כאלה של כאלה פלץ, והפתרון הוא I אומגה, מתברר שיש גם חשוב אם זה I אומגה או מינוס I אומגה, כי זה נכנס לתנאי התחלה, אז פה יש, זה נקרא charge-charge או charge-anti-charge, אתם רואים איך זה נראה שונים האלה אחרי זמן עם אומגה אנטי משהו הם יוצאים, אוקיי? הכי מעניין הוא כשאתה, כשאתה נותן שניהם להתנגש שהם קרובים למהירות רלטיביסטית, 0.9, הם עוברים בצורה בליסטית, הם ממש עוברים זה ליד זה, כאילו היה אלסטי, אתם רואים מיד מה שאתם רואים, שהוא מאוד צר בכיוון התנועה, בגלל אפקט הקונבקציה, ההצרות הרלטיביסטי, הפקטור הגמא שיש. והנה פה אחד וטרי מודל מתנגשים. הם מתנגשים ויוצאים. אבל כאלה הם לא כל כך יציבים אחרי שלוש או שלוש, ארבע התנגשות, זה מתפרק. בעוד שכאלה יכולים מאות פעמים לעבור, האלה קרובים למהירות האור, עוברים טוטלי בליסטי אחד דרך השני, כי לא היו שקופים, ממש כמו האחרים. אוקיי, אז זה הסיכום. Analysis is its own revenge. It's so nice it cannot stop to hold on this pattern that extends indefinitely. כן, זה כבר. זה לא יכול להפסיק להיות עצמו. One has to break the magic of analyticity. Bring in some and you have a chance. The global of this may be very different, but they all enforce compact patterns. אוקיי? אני אספר כזה. מה שאני אראה, במה שאני אראה, תראה 30 שניות, אני אראה לכם שני סרטים של הדברים ההתנגשויות האלה. אם אני רק אדע איך לצאת מפה. Where is that? נכון. זה נפלא כשמישהו יודע מה יותר טוב משהו שאצלי. מה יש אצלי בר בכיס השמאלי? טוב. גוד. בוא נראה פה את ה... נו, סזם תיפתח. לא רוצה להיפתח, לא יודע. זה נכון. לא. הוא סרבן. אה, הנה, הנה. בוא נראה את אלה. זה שני חבר'ה. אתם רואים שלפי הצורה שלהם שהם מהירות קרובות לרלטיביסטיות כי הם מאוד פחוסים. עד שזה לא מתקרב מעבר ל-0.9 מהירות האור, אתה לא רואה את כל האפקטים האלה. אוקיי? פה נפסיק כאן את זה. טור רלטיביסטיק. הנה, זה המוד השלישי בקליין גורדון שראינו הרגע בו, תכף תראו איך הוא פועם. זה בריזר כזה שעומד. כמובן, ביטונה. אוקיי, זה הפתרון של ה... לא יודע, רק ההוא סרבן משום מה, אבל בסדר, בוא נראה. זה, הנה פה יש שלושה, three stooges, שלושה קומפקטונים במשוואה ההיא, קודם שהראיתי לכם, שמתנגשים הביטונה. זה המשוואה שהקומפקטיפיקציה היא ניוון של האופרטור האליפטי, הביטו. אוקיי? בוא נעשה את זה שוב כדי שנראה את הדבר הזה, הביט. זה. הם עומדים פה, והצבע השונה מעיד על מהירות ואמפליטוד השונה, כי זה רק סופורט שלהם, כי זה רק התומך הקומפקטי. ועכשיו כשאני מניע אותם מטה, הביטו, אני מקרב אותם, הם מתחילים אינטראקציה. אתם רואים עכשיו, זה זמן האינטראקציה שהם זזים. זה מתחיל להתחלף, ואז הוא מתחיל to emerge. זהו, ועכשיו בנקודה הזאת הם לא יודעים אחד משני, הם כבר entities נפרדים. אני רציתי להראות לכם גם את השלושה בשרדינג'ר מתנגשים, אבל הם יש להם אישיות משלם ומסרבים. מה? טוב, נסתפק בזאת. תודה רבה לכם.